אין מה לעשות. זה טבע בני האדם. לדבר ולדבר ולדבר ולדבר. אבל אתה, מה אכפת לך מה אומרים? אומר דוד המלך, יש מעם הידבר האל אדוני כי ידבר שלום עבדו. אותי מעניין מה מדברים בשמיים, אכפת לי מה אומרים בני האדם. תגיד, אל תגיד. רבותיי, אתם לא מבינים כמה אנשים בעולם הזה נחרבים. נחרבים בעצמם, מחריבים את בתיהם, את השלום בית שלהם, את ההצלחה של הבנים שלהם, בגלל מה יגידו השכנים, מה תגיד הדודה, מה תגיד סבתא. כמה אנשים לא חוזרים בתשובה. למה? מה אבא שלי יגיד? מה סבתא שלי תגיד? ומה יגיד הקדוש ברוך הוא אחרי 120 של אבא שלך שיעניש אותו בגלל שלא חזרת בגלל לא בתשובה? ומה יגיד לך הקדוש ברוך הוא, איך לא שמת לב לשם שלי לכבודי? לא פחדת ממני, מה אני אגיד לך אחרי 120 ופחדת מיגיד אבא שלך ואימא שלך? על זה שאלת את עצמך פעם מה יגיד? השטויות הללו. אחים יקרים, זה קשקוש בלבוש, קוראים לזה. זה קשקוש שאין דוגמתו בעולם. מה אני עושה חשבון למי? לבשר ודם? יציר חומר אשר כי יביאתו כאפק דק. מאפר בא ולאפר ישוב. מה הוא יגיד? מה הוא... לך ביתה, למישהו בא מתערב לך באוכל. לך אחד בא אליך מחייך, מה אתה אוכל? לך, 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 לך. מה אתה חסלי בצלחת? לך תמות. אני אוהב את זה, מה יש לך? אני מת על זה. יש מישהו שיתייחס למישהו על אוכל? בואו נה, חברים עד הבטן. מכירים את זה? חברים עד האוכל אח שלי. וחברים עד הקדוש ברוך הוא, לא? מי הוא זה וזה הוא שיבוא להגיד לי? מה זה משנה מי הוא ומה הוא ולמה הוא? אותי לא מעניין מה אתה אומר. אותי מה מעניין מה התורה אומרת. מה הדין האמיתי אומר. מה האמת אומרת. אכפת לי מה אתה אומר. ואם אתה אומר שקר, למה אני צריך לשמוע לך? אני לא אמור לשמוע לך. ואנחנו לא מבינים, רבותיי, כמה אנשים היום, למשל, הולכים וקונים דברים מעל הגובה שלהם בגלל מה יגידו השכנים. מה, אני אקנה את זה? מה יגידו? אבל אתה לא יכול לעמוד בזה, אל תדאג, אני אסתדר. סמוך על סמוך. למה עשית את זה? למה הקשקוש הזה? הוא הולך לעבוד בעבודה שהוא יודע שהוא לא יכול לעמוד בקריטריונים של העבודה הזאת. למה אתה עושה את זה? בשביל מה? אתה יודע שזה לא מתאים לך, לך משם. וכן על זה הדרך, רבותיי, יש לזה דוגמאות אין ספור בחיים שלנו. זה נורא והיום. אני לא אמור לעשות חשבון לאף אחד.